רני מעבר, רני! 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 אוי. כן, רני, תפוס למייט שנייה, רציני. סופר הירו! תפיל! פח! טה. רני מאוורר, רני! ידוע. רני מאוורר! יא בן זונה! אני מחזיק. לא, אתה תופס אותי, הטמבל! הנה, שלנו. תעזרו לו! יואו! זונה. נצליח! רני! אבל לך, דפוק! אמא של רני הזולה! אחי, זה שאיתנו תפסתי. גנב לי. תצלי! לא שחררתי, מה, אני אבן? לא, so money! I need הלו. someone who needs me. טוב, תקשיבו, אני יכול And לבוא... it don't feel right when you stay like night and it just me and my team, so I want לא יודע, כואב לי כל הגוף. someone who knows. That's what I fucking want. I hope you buy a flower. יא בן זונחת. או